שהזכרתי, דבר החשוב ביותר זה עניין של חיבור שאנחנו מוצאים וחוויה משותפת אצל המשפחה, וביקור, הביקורים ההדדיים אצל גדול המשפחה ואחד לשני. זה מה שאנחנו בארץ כבר לא נוהגים זאת, אבל זה מאוד מעניין. הרי יש לנו את הימים הראשונים והימים האחרונים. ימים ראשונים זה ודאי, כל אחד עסוק במשפחתו וכו' וזה. אבל לא שוכחים את השאר, אם אכן לא נופל באמצע, זאת אומרת, באמצע חול המועד לא נהיה שבת, אז נשאר יומיים, שלושה, ארבעה שאפשר לבקר אחד ליד השני, ויום אחד, למשל יודעים ביום שני, יום שלישי בעצם יושבים משפחה זאת. אז כיוון שנמצאים כולם בעיר אחת, כי למשל בירושלים רבתית או טהרן רבתית או שירז רבתית, כולם הולכים לבקר אצל גדול המשפחה. אז בצורה כזאת חוויה מכופלת, לא רק שחוו את זה ביחד אלה שהיו, אלא גם חוויה לאלה שהיו מרוחקים יותר, לא יוכלו לראות אותם, עושים את העלייה לרגל וקבלת פני רבו, קבלת פני גדול המשפחה. בדרך כלל מנסים להיות ביחד ולחוות את החוויה המשותפת לדורות הבאים, לצאצאים שחווים הרבה יותר את החגים מאשר המבוגרים בשבילהם. אבל אם נמצאים בעיר אחת, מנסים לא להעביר מעיר לעיר, אלא באותו העיר, אפילו שהם אלמנות, יתומים ואלה, אפילו שיש להם את האפשרות הזאת, עושים סוכה גדולה בחצר הבית כנסת, או שבחצר שלו מישהו עמיד ביותר, כמו שבסליחות זה היו מתחרים אחד עם השני, מי יעשה ומי יכנס ומי יעשה סעודה לרוב, להמונים, לאו דווקא למשפחה, לכל בני הבאים לבית הכנסת לעשות סליחות, ולאחר מכן לתת להם סעודת מצווה. גם את המנהג הזה אני חקרתי ומצאתי בלוס אנג'לס וניו יורק, גם כן בנושא הסליחות, עניין של המצוות שעושים וסעודת מצווה עושים. אותו דבר בסוכות ופסח נוהגים לעשות את לבוא לבקר אחד לשני, להביא מתנות אחד לשני. וזה מאוד מעניין, כיוון שפסח יוצא כמו, זאת אומרת, לרגל שנה חדשה אצל האיראנים, נורוז מה שנקרא, יום החדש, הגדולי המשפחה, הדודים וגם הסבא וסבתא, מחויבים לחלק בחשיש ולחלק לא רק מטעמים, אלא כסף מזומן לתת לכל אחד ואחד מהקטנים. קראו לזה עידי, מלשון מועד. גם בסוכות וגם פסח, זאת אומרת, היו מקבלים מגדול המשפחה, זה היה, זאת אומרת, אוטוריטה שהיה מחלק. זאת אומרת, היו באים הילדים, גם עם ההורים, לקבל עידי. עידי בעצם מתנת החג מגדול המשפחה.